מיטות השיזוף הפכו לטרנד לוהט, רבע שעה מתחת לנורת הניאון, וכאילו כרגע חזרנו מהקריבים. מיד נפגוש אישה שחלתה בזאבת, ככל הנראה כשימוש במיטת שיזוף. ליופי יש מחיר, ועליו נדבר בהמשך. אבל לפני כן, בואו ונתפוס צבע בדרך אחרת. השיזוף בהתזה הוא שיזוף שמורכב מחומרים טבעיים בלבד. החומר שיוצר את השיזוף הוא DHA, שזהו למעשה סוכר תלת פחמני שמופק מקנה סוכר וסוכר ירקות. בנוסף יש תמציות של אלוברה שהן גורמות לריכוך ומגע נעים של העור. בשיזוף על ידי השמש ובמיטות שיזוף אנחנו חשופים לקרני UV שהן למעשה גורמים להאצה של הזדקנות העור, לפיגמנטציה ולסרטן העור. בנוסף גם העור נצרב ומקבל גוון אדום. לעומת זאת בשיזוף בהתזה, השיזוף הוא מחומרים טבעיים בלבד, התוצאות הן מיידיות, הגוון שמתקבל הוא גוון חום ברונזה, והטיפול הוא לא טיפול פולשני, הוא למעשה נעשה אך ורק על שכבת העור הראשונה, על שכבת האפידרמיס. ברגע שאתה עולה על מסלול ואתה מדגמן על בשעת תחתונה, בגדי ים, חשוב שהצבע יהיה יפה, אקזוטי, אחיד. 2 דקות אני כבר אחרי שיזוף, ואני נראית כמו אחרי 10 שיזופים בשמש. אני כדוגמן, בתצוגות חשוב, חורף, אין שמש, אין איפה להשתזף, הגוף נהיה חיוור, לבן. השיזוף הזה הוא פשוט מושלם, גם אתה לא הדמומי, גם לא שורף לך אחרי השיזוף. לא סיימנו את החלק הקדמי והאחורי, עכשיו אנחנו עוברים לצדדים. השיזוף בהתזה מחזיק בין 7 ל10 ימים. הטיפים לשמירה על השיזוף, לעשות מקלחות עדינות, להתנגב בתפיחות, לא לשפשף את הגוף, ולמרוח המון קרם גוף, אפילו מומלץ שמני גוף. למעשה כרגע אנחנו רואים את ההבדל בגוון שלפני והגוון שאחרי. אפשר ממש לראות את האפקט של השיזוף כמו שיזוף של 2 שעות בשמש. כן, שלום לדוקטור גוברמן ממשרד הבריאות, שלום ללירז שם בדוי שחלתה בזאבת, ולעורך דינה רוני משה. דוקטור גוברמן, אתה ראית את הכתבה שאנחנו ראינו על התזת צבע. מהי עמדת משרד הבריאות על הנושא, על התזת צבע? כאשר חומר הצבע אושר לשימוש כתמרוק, מותר להשתמש בזה, אין בזה סכנות מיוחדות. דבר מרכזי הוא לדעת שחומר הצבע לא מגן מפני חשיפה לקרינת שמש. ועכשיו לגבי מיטות השיזוף, האם כדאי להכניס גוף בריא למיטה חולה? התשובה שלנו היא לא. קרינת האור על סגול בארץ היא ניכרת ביותר. יש לנו 8 חודשי שמש בשנה. התחושה שלנו היא שכאשר מוסיפים לקרינה של השמש את הקרינה המלאכותית, עלולים ללקות במספר בעיות שהעיקריות בהן באופן מיידי כוויות שמש, והסכנות החמורות ביותר זה הזדקנות של האור, הופעה של קמטים, כתמים, והמסוכן יותר גידולי אור. האם משרד הבריאות מפקח על כך? משרד הבריאות התלבט אם ראוי לפקח. התייעצנו עם איגודים מקצועיים של ההסתדרות הרפואית, עם גורמים בחוץ לארץ. הכיוון שאליו אנחנו הולכים הוא על הזהרה של הציבור ולא על פיקוח. איננו רוצים שיהיו מיטות שיזוף באישור משרד הבריאות, בשעה שאנחנו איננו ממליצים על שימוש במתקנים הללו. כן. אוקיי, לירז, שם בדוי אנחנו חייבים להגיד. את השתזפת במיטת שיזוף ולטענתך חלית כתוצאה מכך בזאבת בלופוס. אולי לפני כן מילה אחת, לופוס זאת מחלה שפוגעת ברקמת החיבור, ולכן היא למעשה פוגעת בכל רקמות הגוף, בעיקר בפרקים, בגידים, בעור, היא יכולה לפגוע בכליות, במוח, מחלה שפוגעת, כפי שאמרנו, בכל רקמות הגוף. תגידי לי לירז, כמה פעמים השתזפת? השתזפתי 3 פעמים, כל פעם 5 דקות, הייתי מכניסה סימון ומשתזפת. לירז, מתי התחלת להרגיש רק כתוצאה מהשיזוף במכונות השיזוף? יום למחרת אחרי השיזוף השלישי שלי, התחלתי להרגיש כאבים בפרקים, וגם הייתה לי פריחה בכל הגוף. את קישרת בין הדברים? בהתחלה אני בכלל לא קישרתי בין הדברים. לירז, מה קבעו הרופאים? הרופאים קבעו שיש לי מחלת לופוס כתוצאה מקרינת UV. ואיזה טיפול את מקבלת היום?
אני מקבלת טיפול בסטרואידים וזריקות, סך הכל 40 כדורים בשבוע. איך את מרגישה? כיום אני מרגישה רע מאוד, ובלי הטיפול בכדורים אני לא אוכל לתפקד. רוני משה, אתה עורך דין של לירז. האם בעולם יש חוק שמגן על הצרכנים בעניין השיזוף ומיידע אותם על הסכנות שבו? למיטב ידיעתי, למעט הגנה על קטינים, לא ידוע לי על דבר נוסף, וגם לא ערכתי מחקר אוניברסלי מקיף. אבל בארץ בדקתי, ולצערי הרב בעצם משרד הבריאות נרדם בשמירה בכל מה שנוגע לעניין. אין שום פיקוח של משרד הבריאות, לא על מכוני השיזוף, לא על רמת הקרינה שנפלטת ממכונות כאלה. וכפי ששמענו, בעצם משרד הבריאות עד היום גם לא הזהיר את הציבור מפני השימוש במכונות האלה. אז מה המסר שלך? המסר הוא שהציבור צריך לדעת שבעצם השימוש במכונות האלה הוא מאוד מסוכן, והציבור בעצם שם את נפשו בכפו בהמשך השימוש במכונות השיזוף. דוקטור גוברמן, האם ייתכן שלירז חלקה בזאבת בגלל מיטות השיזוף? אני לא אתייחס למקרה הספציפי של לירז, שאינני מכיר את פרטיו הרפואיים, אבל התשובה המקצועית הכללית היא, כן, יש קשר בין מחלת הזאבת לבין חשיפה לקרינה על סגולית. לסיכום, מה תאמר לכל הרוצים להיות יפים ושזופים על חשבון הבריאות? הציבור חייב לקחת אחריות על בריאותו, ובנושא השיזוף זה אומר להימנע משיזוף, לא להשתמש במיטות שיזוף, לעשות חשבון לשהייה בשמש, שימוש במגן קרינה, שימוש בביגוד, ולהיות בריאים. לסיכום רבותיי, האגודה למלחמה בסרטן מזהירה את הציבור לשיזוף במיטות שיזוף. כל חשיפה לקרינה ממיטת שיזוף דינה כחשיפה לשמש, ולכן אם בחרתם להשתזף בצורה מלאכותית, היו ערים לכל הסכנות ובחרו בפתרונות בטוחים. תודה לדוקטור גוברמן, לעורך דין רוני משה וללירז.